שלום חבר'ה, כאן דניאל וליאור. דניאל הוא אחראי על הערוץ, אני והיום אנחנו נראה לכם טריקים עם קליפרים. המצית שלי אדומה, אבל לא יודע למה זה מראה שזה כתום. ובוא תראה את הקליפר שלך. המצית שלי שקופה של סמוראי נינג'ה. זה שלי של שטן. אז בואו נצפה בטריק. פועל כמובן, פועל. טוב, אז לא קישתה. בואו נתחיל. טוב, שימו לב. אנחנו גם נלמד אתכם, אבל זה בסרטון אחר. רק שנייה, נמצא. נלמד אתכם עוד כמה דקות. שימו לב. רק שנייה, אני אשים את זה שיהיה נוח. ליאור, תתקרב למצלמה. כוסימה של זה. סליחה, דניאל, זה אסור לך. עכשיו, בואו קצת לפה. עכשיו תסתכלו את הצורה. שמים את הידיים גבוה. עכשיו שימו לב מה יקרה. אני מלא לו את זה בגז. תכף תראו. עכשיו. הייתם? עכשיו, איך עושים את זה, אוקיי? עכשיו אתה תראה את זה עליי. תראה את זה עליי. דבר ראשון, אתם עושים את הצורה הזאת עם הידיים. אתם סוגרים ופותחים פה חור כזה, אוקיי? ועכשיו, אתם חייבים למלות גז. אבל לא הרבה. לא הרבה גם, וגם שלא יהיה חורים, למה אחרי זה יצא סתם בייבי. עכשיו פשוט מדליק. ואופה. אוקיי? וזהו, עד כאן המדריך שלנו. להתראות.